עשו הרבה כבוד לסטטיק ובזה. ערב טוב, ערב טוב. אתה מרגש פעם ראשונה. מתרגש, האמת, מודה. מודה, מודה, מודה. איזה שנה עברה לנו, אה? למה, היה משהו השנה? קרה משהו? משהו מיוחד? האמת שבין שנינו, אני קצת יותר מפחד מהקורונה. אתם יודעים, אני ממשפחה תימנית. אצלנו כשקוראים בעיתון שמת מקורונה גבר בן 92, אומרים, מסכן! צעיר! מת, צעיר זה. על המלאכנו. לא? כן, לגמרי. צריך להגיד שקשה עכשיו עם הקורונה. האמת שכן, באחת מההופעות שלנו, ההופעות היחידות שעוד הצלחנו ככה איכשהו לגרד, אז בנאל נשרף על הבמה מזיקוק. הבן אדם אשכרה עולה באש, והקהל כולו כזה, פשש, איזה מושקע, מופע. אני עדיין שואל בכלל מי היה אחראי על כל הבטיחות בהופעה הזאת. אורטל, ברור. מבינים? מבינים מה אני מתמודד? בגלל הקורונה אי אפשר לטוס להרע באמת. אז יוצא לנו לעבוד הרבה מהבית זומים בזה. עכשיו זה מביך, כי אתה מדבר בזום עם וויל-איי-אם, זוכה גרמי, מחר 100 מיליון עותקים, וברקע אנחנו שומעים צעקות, בנאל, תו משלשל, תחליף לחיתול. אחי, פדיחה. אלה החיים. האמת שלגבי השנה הזאת, מה שהיה לי הכי קשה, זה שהטילו ספק ביהדות שלי. יצא לי לדמיין בזמן האחרון, שאני פותח את התיק אימות סוף סוף, אני לוקח אותך איתי, את צדי, את אופירה, ושנייה לפני שחושפים כולנו מי זה, מי זה, מי זה. יאללה, נדבר קצת על דברים שמחים. בטח, סטאט, אתה קולט שאנחנו כבר 5 שנים בזוגיות. זאת הזוגיות הכי ארוכה שאי פעם מישהו במשפחת תבורי יחזיק. נכון. לגמרי. קל מאוד. אני חייב לספר לכם, אוקיי, עכשיו רציני, אני חייב לספר לכם על מה בנאל מוציא את הכסף שלו. הוא קנה מכונת ברד הביתה. מכונת ברד. אתה יודע, בן-בון, אתה צריך להיזהר לא לשתות מהר, כי זה עלול להקפיל לך את ה... לא משנה, תהנה מהברד. אוש, אוש. בנאל קנה לילד שלו מוצצים של גוצ'י, שתבינו, זה מוצץ כל כך יקר, לפני שמכניסים את זה לתינוק לפה, צריך קודם כל לשטוף את התינוק ולא את המוצץ. אז חבר'ה, לפני סיום אני רק רוצה להזכיר לכם שסטטיק מתחתן בקרוב. הוא מתחתן עם שרית, שאחרי החתונה תיקח את שם המשפחה שלו, אז במקום שרית פה, כי קראו לה שרית ובנאל. תודה רבה, אוהבים אותך. תודה רבה לסטטיק ובנאל!